Let me express to you very clearly at the beginning what I think the totality of my remarks are going to suggest. That even in a country like my own, which has a wonderful IT and computing industry, which has the world's largest signals intelligence agency in the form of the National Security Agency, which has created the first large functioning command for operations in the cyber domain, even in my country, with all those relevant facts, my government is very late to need. My government is not nearly as powerful protecting me in the cyber domain as I expect my government to be to protecting me in the physical domain. Now, there are lots of reasons for that, but that reality drives me to the conclusion that no matter how much we improve what my government or your government does, no matter how much we decide on clear policy and law, so governments have clear direction, that for as far as my eyes can see, you, the private sector, are going to have a more dominant, more prominent, more necessary role in providing security in this cyberspace than we ever think of the private sector protecting us in the physical space of land, sea, and air. In other words, with government late to need, private entrepreneurs are and must step forward to provide levels of defense. לגבי האתגרים, אנחנו במדינת ישראל, יש לנו שלושה מרחבי מחשוב. מרחב אחד זה מרחב הארגונים הביטחוניים שהם בדרך כלל מטופלים. מרחב שני, מרחב של מה שאנחנו קוראים תשתיות לאומיות קריטיות, וזה בדרך כלל מונחה על ידי הרשות להבטחת מידע. והמרחב השלישי שבו אנחנו מנסים לעסוק בכנס הזה, זה מרחב של עסקים ותעשייה, שאין מי שמנחה אותם, אלא הם מטפלים בבתי הגנה שלהם לפי הצרכים העסקיים שלהם. על זה אני מדבר, יש מספר, מגוון של גורמי תעשייה, בהם מפעלים לייצור מזון, מפעלים לייצור תרופות, מערכת הבריאות, יש מערך שלם של גורמים, וכמובן גם יש מדרגים יותר נמוכים ש ההגנה שלהם איננה מונחה לשום גורם, ואנחנו רוצים לדחוף ולסייע שהמדינה תיכנס לעניין הזה ותגדיר הנחיות רגולטוריות לנושא הזה. המטה הקיברנטי הלאומי פועל בעניין הזה, גם הוא פועל בצורה חזקה כדי לקדם את זה, ואנחנו מנסים לסייע בעניין הזה גם דרך הכנס הזה. למגזר התעשייתי אין אבא בנושא הסייבר. הסייבר בעולם הפיננסי הוא אחד האיומים היותר אתגריים שיש על המערכת. המערכת עושה הרבה מאוד על מנת למנוע חדירה ופגיעה במערכות הפיננסיות. נדרש רצון, נדרשים משאבים, נדרש ידע, נדרשת מודעות גבוהה, נדרשת מוכנות וערנות גבוהה. השעננות כאן היא הדבר המסוכן ביותר. אסור לנו לחשוב שאנחנו בגלל שאנחנו חזקים בתחום ההייטק וכן הלאה, וכפי שהגדירו את זה, אנחנו מעצמת סייבר, אז בנו לא יפגעו, זה ממש לא כך. האתגרים מההיבט שלנו זה איזון נכון בין הגנה על המרחב האזרחי הלאומי של מדינת ישראל מול שמירה על זכויות יסוד של כל האזרחים בראייה שלנו. נדרש לגבש מדיניות לאומית שלוקחת בחשבון את כל המכלולים שנדרשים להגנה תוך ראייה רחבה של אינטרסים שהם מעבר לאינטרסים ביטחוניים, גם אינטרסים שהם אינטרסים של חופש האינטרנט, אינטרסים של פרטיות, של זכויות אדם, וכמובן מתוך כוונה להגן.